מלאבי, מאיפה אתה יודע להכין מלאבי? זה רק אייל יודע. מי באמת אייל אתה חושב? בוא. מה קורה, סבתא ננה? חמדוללה, איפה אייל? תגידי שלום, סבתא ננה, רק מהנכד שלך אכפת לך? איתך אני לא מדברת. למה, מה עשיתי, סבתא ננה? איפה הפח של המלפפון חמוד שהייתה לי בגינה? הייתי בן 15, חשבתי כבר התקדמנו. לא התקדמנו ולא נעליים. רק פחית אחת כזאת של מלפפון חמוץ הייתה לי. דווקא את זה אתה מוריד לי מהגינה? אבל כבר כיסחתי לך את הדשא 5 פעמים מאז, די, סבתא ננה. ותכסח גם עוד 5 פעמים, אני לא אסלח לך. זה שבתאי, החתן שלי הביא לי במיוחד מראש העין. זה היה עם פלפל שטין על אבו קשוקה. איתי את מדברת, סבתא ננה? בטח מושיקו, כפרה של סבתא ננה. וואי, הפרצוף שלך נתקע. מושיקו, אין לך פייסטיים? פייסטיים, זה חינם מאייפון לאייפון. זה הרבה יותר מהיר, היתבע. לא, אין לנו פייסטיים, סבתא ננה. אז תעשו פייסטיים, זה חינם, רק תוריד את האפליקציה. שומעת, חשבנו לבשל פה מלאבי, ואייל הוא כל הזמן עסוק עם החברה שלו. בטח עסוק, ראית את מריה הזאת איזה פצצה, מי לא היה מתעסק איתה? עזוב, היא לא איתנו. סבתא ננה, את יכולה להתרכז? תני שנייה את המתכון זריז. שתוק אתה, תגיד לו שיצא מהפריים. הנה, הוא יצא. אז מה את אומרת, סבתא ננה? אפשר את המתכון? רק פעם אחת, נו. וואלה, מושיקו, סבא שלו, עליו השלום, השביע אותי לא לרשום את המקום בשום מקום. אין בעיה, אני אזכור הכל בראש, סבתא ננה. אתה תזכור ואחר כך תעשה דילית. בטח. למה אם זה מגיע לידיים של מישהו, וואו, סבא שלו יתהפך בקברו. לה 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 לה. חוד החלב, חוד הסוכר, בקושי יענו עדין. תראה השמנת, תתפסת קצת בערבוב, תוסיף קצת וניל. אחר כך תכניסו אצבע, אם נשרפה יענו, תכניסו עוד קורנפלור. ועכשיו תעשו מברדים, יהיה לכם מלאבי. רגע, סבתא ננה, אין לנו מברדים. אין מברדים? אז אל תעשה מלאבי, לך תתקווד. אוקיי, אובריגדה. סלמת.